לא, לא אוכלת. לא אכפת לי מהשאלה, לא אוכלת. תראו, אני דורשת עורך דין. טוב, לא יודעת מה השאלה, אני עונה עליה, לא אכפת לי, יאללה. אוקיי. את חברה טובה של אנה זק ועומר חזן, אבל את מי את אוהבת יותר? אי אפשר לבחור כזה דבר. אנה ועומר, אתם צריכים מאוד להעריך אותי על התשובה הזאת. מה, אני אשתה? יאללה, חיים פעם אחת! וואי, זה מסריח. איזה מגיל זה? אני לא יכולה להגיע באלוהים. יש בסטיק? זה מה? אתם יודעים כמה אני יכולה לעלות במשקל מזה? תני שם של סלבית שהתחילה או פנתה לאלמוג באינסטגרם. די, אני לא יכולה להגיד שמות אבל. גם אם הוא לא משתף אותי, אני יודעת את הקוד, ותמיד אני מתעוררת שעתיים לפניו. אני יכול לזה ככה כמו כלב. וואי, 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 זה דוחה. זה כמו נר שעבה, מה יש לכם? די, אני עשיתי את שלי. אפשר לסגור את הקלוש? מי מחברי נבחרת We Are Samsung יראה פשוט נורא עם הכובע שלך? מי תראה הכי גרוע עם כובע? אוף, זה קשה. לא יודע, לא יודע. למי יש את הראש הכי קטן? בוא נגיד מור סילבר. היא כולה קטנה עם ראש קטן, יש לה את הראש הכי קטן שראיתי בחיים. פיצקי! למה? מה רע בראש קטן? גם לאמא שלי יש ראש קטן. היא לא שמה לב שזה ככה. מי שטוב לו, כובע לו.